שלום אריה, אנחנו שוב בפודקאסט שלנו, והיום נדבר על איום הטילים ההיפרסוניים מכיוון איראן. האיום הזה עולה לחדשות מדי כמה חודשים. בכלל, נושא הטילים ההיפרסוניים הוא נושא שהוא רגע באופנה, בחדשות. הובילו את הפיתוח הזה הרוסים והסינים, לאחריהם נכנסו גם הצפון קוריאנים. האמריקאים נעלו די בנחת בשנים שחלפו, ולאור ההצלחות של רוסיה וסין העיצו מאוד את הפיתוח, אבל עד עכשיו לא הראו תוצאות. והנה גם איראן מכריזה קבלם ועדה שיש לה טכנולוגיה של טילים היפרסוניים. לא ברור אם הטכנולוגיה הזאת היא בידיה כבר או שהיא רק בפיתוח. מעניין לשמוע שגם החות'ים באיראן טוענים שיש להם טילים היפרסוניים. בקיצור, כל אחד יש לו טיל היפרסוני, זה היום הטיל שבמודה, ומולו צריכים להיערך. גם אם אין אותו אצל השכנים, בסופו של דבר, אם אין אותו היום, יהיה אותו מחר. מה אתה שומע על כך, אריה? כן, זה בהחלט מעין אופנה לדבר היום על טילים היפרסוניים, אבל אני לא הייתי מזלזל, כמו שנוהגים לעשות אצלנו, לזלזל בידיעות שמגיעות מכל מיני מקומות בעולם, על מדינות שמשקיעות ומצליחות לפתח את הטכנולוגיה. מדובר בטילים שנעים במהירות של פי 5 או פי 10 מהירות הכל, ובישראל יש מדי פעם נטייה לזלזל, הם צם מבלים את הראש, פייק ניוז. אני לא הייתי ממליץ להתייחס לזה בזלזול, כי מדינה כמו איראן, אם אין לה זה היום, יהיה לה את זה בעוד 5 שנים. כמו שזלזלו במלטים האיראנים, היום האיראנים מספקים מלטים תוקפים לרוסיה, לאוקראינה, והיום יתברר שהם גם הולכים להעביר יכולות ייצור של המלטים האלה לרוסיה. כלומר, רוסיה הגדולה תעזר בטכנולוגיה איראנית. האיראנים, להזכיר, התחילו את הפיתוחים הצבאיים שלהם על סמך reverse engineering של כל מיני מערכות שהם תפסו, אמריקאיות, רוסיות. עם השנים הם הלכו והתפתחו, הם פיתחו טילים בליסטיים ארוכי טווח, הם פיתחו משגרי לוויינים, הם פיתחו את המלטים, הם גם יפתחו טיל היפרסוני. וצפון קוריאה עובדת על כך ומדינות אחרות. זה יחייב את ישראל להתאים את המערכת, את ההגנה הרב שכבתית שלה נגד טילים ורקטות לאיום החדש. האיום החדש הזה לא רק נע במהירות, אלא הוא גם מדלג באטמוספירה, קשה מאוד לעקוב אחריו, הוא מגיע מאוד נמוך, קשה לכן לגלות אותו ממרחקים. בצפון הארץ כבר הקימו מערך של מקמים ארוכי טווח שניסעים על כדור פורח, זה כדי לגלות טילי שיוט למיניהם. כלומר, ישראל תצטרך להיערך לאיום הזה ולעשות את זה מהר, כי מסתבר שבעולם זה לא רק בזו אלא משקיעים בזה הרבה מאמצים, ואנחנו נראה את התוצאות של המאמצים האלה בקרוב. הטילים ההיפרסוניים, שכפי שאמרת, נעים במהירות גבוהה מאוד, מסוגלים לדלג כמו אבן שזורקים אותה בזריקה אופקית על המים. הטילים האלה יכולים לדלג על גבול האטמוספירה, לשנות את המסלול שלהם בצורה תזזיתית, ועל ידי כך למנוע ממערכות ההגנה את היכולת לנבא את המסלול ולנסות לירט את הטיל המתקרב במסלול הזה. כך שהטיל ההיפרסוני יוצר בעיה רצינית מאוד לגילוי ולתגובה. בנוסף, יש סביב הטיל שטס במהירות רבה מאוד בשולי האטמוספירה, הוא יוצר שכבת פלזמה שמונעת החזרי המקם כיוון המקם המכוון, כך שיוצר בעיה רצינית מאוד. אחת השיטות לגלות ולעקוב אחרי הטילים האלה היא לצפות אליהם מהחלל. עד כמה שאני יודע, לישראל אין היום לווייני התראה מפני טילים בחלל. בסך הכל יש כאלה לוויינים היום לרוסיה ולארצות הברית, ואנחנו לפי הסכמים והרצון הטוב של ידידותינו מקבלים התראות כאלה במידת הצורך. אז טילים היפרסוניים ככל הנראה יהיה קשה מאוד לגלות ולעקוב אחרי מסלול הטיסה שלהם, אם הם בחלל ואם הם בתוך האטמוספירה. לוויינים חדישים שיוצרו או יפותחו עכשיו מול האיום הזה, כנראה בארצות הברית, אולי יוכלו לגלות את האיומים האלה. אם ישראל תרצה לשפר את שכבות ההגנה שלה, ומדובר בגרסאות החדשות ביותר של טילי החץ, חץ 4, שיצטרכו לבחון האם הם יוכלו לאפשר הגנה מפני איומים כאלה. כן, בהחלט. תיארת את זה נכון, זאת בעיה רצינית, כולם עוסקים בכך, בקרוב מאוד לדעתי, אחת המדינות יהיה לה איזה מדינה שהיא עוינת לישראל, ואנחנו נצטרך להכין את הסנסורים הנכונים וגם את מערכות העירות. אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הנושא המדאיג הזה, ונעדכן אתכם במידת הצורך. תודה, להתראות תמיר.